גם דרך הקבוצה שלנו, אני חושבת שאנחנו, קבוצה שלנו נפגשת כל הזמן בזום על ספרים, ויושב איתנו פרופסור אמנון רץ-קרקוצקי, וגיא, ונוח, ומיכל היקרה, ואברי שהצטרף אלינו, ואנחנו דנים בנושאים האלה כבר תקופה ארוכה, אז אני אציג את עצמי דרך זה שאני חלק מהקבוצה החשובה הזאת, כבוד בשבילי. ההרצאה הזו מבקשת להתמקד בסיפורה של ספרייה שנבנתה אט-אט במשך כ10 שנות השליחות של הרב נתן עמרם בשנים 1835 עד 1846. הרב נתן עמרם היה בן למשפחת רבנים שעלתה ממרוקו והתיישבה בצפת, דיין, שדר, שליח דרבנן, מקהילות ורע למצרים, מחברון לאירופה, היה מרפא, סופר, והוגה דעות, שחיבר ספרים לרוב, ואתם רואים חלק מהספרים שלו פה בשקט. בשנות חייו האחרונות הוא כיהן כרבה הראשי של קהילת אלכסנדריה. המקור ההיסטורי העומד לרשותי כתיעוד לספרייה זו הוא פנקס מיניאטורי, ממש קטן, אתם רואים ככה לפי היד בתמונה, צר וארוך בגודל 20 סנטימטר בגודל 13 סנטימטר על 5 סנטימטר, בכתב ידו של הרב נתן עמרם, יש בו 20 דפים, כולל שער, הכתוב בכתב חצי פולמוס ספרדי. הפנקס מכיל רשימה של מאות ספרים מסודרים לפי תיבות ארגזים ושמות השומרים שהופקדו בידיהם הארגזים לאורך נתיב שליחותו באירופה. רשימת הספרים מאפיינת את התחומים המגוונים שבהם התעניין ועסק הרב נתן עמרם: הלכה, ליטורגיה, קבלה, מדע, רפואה, כלכלה, מיסטיקה, אסטרונומיה, קבלה מעשית, שירה, פיוט ועוד. ספרים בדפוס וחיבורים בכתב יד, ספרים של רבנים אשכנזים, ספרדים ואיטלקים מהמאות ה-14 עד ה-19. בין הספרים שרכש הרב עמרם אנחנו נראה גם מצוינים גם ספרים של מחברים השייכים לעולם ההשכלה והרפורמה. מעדות של הרב יעקב משה טולדנו, שכיהן אף הוא כאב בית הדין באלכסנדריה וגילה את גנזיו של הרב עמרם, נמצאו 2 דפים, מכתב ידו של הרב טולדנו, הוא כותב את זה יותר לעצמו, אתם רואים גם את המחיקות בארכיון, זה נמצא בארכיון לתולדות העם היהודי, זה היה ככה זרוק ככה בצד, משכתי אותו מתחת לעתיקייה. מהם נודע כי את הארגזים, התיבות הללו, העלה אחר כך הרב נתן עמרם על אונייה בנמל ליבורנו עד להגינתה בנמל אלכסנדריה, וכך כתב הרב טולדנו: רן עמרם שהה כ10 שנים בשליחותו זו באירופה וקיבל המלצות מהשרים קמונדו בקונסטנטינופול ומהרב הראשי של צרפת וראשי העדה בפריז, אז וביניהם השר אדולף קרמיאל, שראיתים כתבי יד. למסעו זו רכש לו רן עמרם ספרייה עשירה עם כמה כתבי יד עתיקים, הוא כותב בעיקרי המציאות ואז הוא מוחק כמה אנחנו לא יודעים, שרובם קנה באיטליה וארז אותם בתיבות בערים שונות באירופה, ואחר כך נשלח אליו לאלכסנדריה. חלק מהם נשאר בידי יורשיו ועברו לידי בהיותי שם כראש בית הדין באלכסנדריה בשנים תרצ"ה התש. רשימות איזה מהספרים והכתבי יד שקנה נמצאות יחד עם החשבון הזה שצורפו אליו גם כאן. אני מקווה שנמשיך למצוא דברים, לפחות זכיתי לרכוש את הפנקס הזה. תודעת ספרי הספרים המאוגדים תחת ספרייה אחת יוצרים שלם המבקש להתאפיין כמכלול של ידע, משמעות והגדרה. תודעת הספרייה המונח שטבע פרופסור אבריאל בר לבב לשם בחינה זו של משמעותם העקרונית והמעשית של ספריות כמכלול, כאופן שבו נתפסת מהותה של הספרייה בזמן ובמקום מסוימים. במקרה דנן, המקום של הספרייה אינו קבוע, והזמן שבו נוצרת הספרייה נודד ונבנה בין ארגז לארגז, שמופקד לשמירה לאורך הדרך. תודעת הספרייה מתבררת לאורך המסע של האיש היוצא מהמזרח, מארץ ישראל, למסעו למערב לאירופה. במהלך הזה האיש מהמזרח הוא זה שמציב זווית לבחינת הידע המערבי, מגיע לנקודות מפגש מתוך הידע והמומחיות שלו בספרים הנסחרים, הוא זה שרוכש בהתאם למצבו הכלכלי, כמובן, ספרים וכתבי יד. כאן אין הכפפת ידע של המערב אלא על המזרח, ולא סוחר שבא לספק את רצונם של סוחרים ומתווכים מערביים בטקסטים מהמזרח, אלא איש המזרח, איש ארץ ישראל היוצר בספרייה שלו מפגש של ידע, ובעבורו המערב הוא גם מקום שבו אתה יכול לרכוש ספרים כנקודת מפגש בין קונים למוכרי ספרים. בסופה של השליחות עם ההגינה בנמל אלכסנדריה
פרקים הארגזים והופכים לספרייה המשלבת מזרח ומערב. עתה אבקש לפתוח את תיבות הספרים אחת לאחת, כפי שתועדו בפנקס, ונבחן את תכולתם, את יעדם, את רישומיהם, אך נקדיש בהמשך עיון מעמיק קצת לתיבה אחת, על שלל פרטיה, רשימותיה ותכולתה הייחודית. כך תוארה התיבה הראשונה. בעול זה חתום בשתי חותמות, וממושכן הוא מאת מהר"ר אברהם חלאווה על 10 ליברס, על פי חתימה כנראה שבידו, אכן גבה אחת מה10 מהנדבה של סניור יהושע בן שושן, ששלחה על ידו והוא הכחידה ממני, הופקד בידו בשלם מנחם עטרה. הארגז הראשון חתום בשתי חותמות, בעול זה חתום בשתי חותמות, הוא ממושכן אצל החכם רבי אברהם חלאווה, תמורת 10 ליברוס, ככל הנראה מדובר בלירה איטלקית, בהתאם לנהוג בליבורנו או במקומות סמוכים. ההתחייבות נעשתה לפי חתימת יד של הרב חלאווה, שיש בידו. בפועל סכום של 1 מה10 נפרע מתוך נדבה ששלח סניור יהושע בן שושן דרך הרב חלאווה. הרב מציין כי הסכום שנקבע הוכחד ממנו, כלומר לא הועבר אליו, מה שמעיד על פער בין הרישום לבין המצב בפועל. והארגז כמו שאמרנו הופקד בשנת תר"א בשלהי חודש מנחם אב, כנראה ממש עכשיו. בסדר? אנחנו נחזור לארגז הזה בהמשך. בפנקסו של הרב נתן עמרם נרשמה התיבה הבאה תחת הכותרת קאווה קשה שנייה, הוא מוחק את המילה שנייה ורושם את המילה ראשונה, מרה אינה אן אי נומרו, שמרמזות ככל הנראה על סימון תיבת ספרים לפי מספר סידורי או סימן זיהוי. בהמשך נכתב עם חתיה בפיקדון אצל סניור מורפרגו אי טודיסקי בליבורנו, יגן עליה אלוקינו. ציון ברור לכך שהתיבה הופקדה בעיר ליבורנו בידי חברה, זה ממש חברה, מורפרגו וטודיסקי. הרישום משקף שיטת תיעוד מסודרת שכללה גם מעקב אחר מיקום פיזי של ארגזים לאורך מסלול השליחות. קשה באיטלקית משמעותה תיבה או סחז. איך? מישהו פה? קשה? כן. מונח שהיה בשימוש בכתבים של קהילות איטלקיות ובליבורנו. בתחילת הרישום, כמו שאמרתי, מסומנת התיבה קשה שנייה, אך מיד הוא מוחק ושם ראשונה. ככל הנראה הוא רוצה לסמן אותה כראשונה בין התיבות שהופקדו אצל מורפרגו בעיר ליבורנו. תיבה שנייה, הוא כבר קורא לה שנייה, מסומנת שוב פעם במרקה אניה נומרו 2, הופקדה בידי אותו דבר באותה חברה בליבורנו. גם כאן מדובר בתיבה שהועברה למשמרת אצל אותו גורם, תוך סימון ברור של מספר וסימן זיהוי, כחלק משיטת תיעוד מסודרת. ושוב פעם זה כנראה הארגז השני. והמספר 2 ייתכן שכוונתו סימון האונייה הוא במספר 2, כמו איזה מכולה שאנחנו שמים עכשיו, או ארגז סומן במספר 2. גם כאן זה חוזר על עצמו אותם מונחים. שוב פעם לתיבה השלישית, גם היא תיבה שלישית מסומנת הנה נומרו 3, הרישום מציין 3 שנקבים, ובתוכה תיבה אחת מלאה בכמה וכמה ספרי כתבי יד אברהם לקמן. זאת אומרת הוא יוצר תיבה, בתוכה הוא עושה עוד תיבה ששם הוא שומר טוב טוב את הכתבי יד שלו, כלומר בתוך התיבה השלישית הונחה תיבה פנימית נוספת ובה כמה וכמה כתבי יד. הערה אברהם לקמן מעידה כי הרב נתן עמרם תכנן לפרט בהמשך את תוכן כתבי היד ומדגישה את חשיבותם בעיניו. גם תיבה זו נושאת את הסימון נומרו 3. בדומה לקודמותיה כחלק מאותה שיטת רישום כתבית ומדויקת. הרב נתן עמרם מסיים את רישום ההפקדות אצל מורפרגו וטודיסקי בליבורנו בתאריך י"ח לחודש סיוון שנת 1840, בציון כי הופקדו 4 תיבות מלאים על כל גדותיהם, ממש מלא. על התיבות נכתב מרקה אימא, הוא כותב ומספור שוב פעם רציף מ1 עד 3, משום שבין התיבות הייתה תיבה קטנה יותר שהונחה בתוך האחרת. הרב עמרם מדגיש כי הדבר נעשה כי להיותם חביבים עליי, כי רובם ככולם ספרי כתבת יד, עשיתי להם משמרת למשמרתם בעזר משדי כן יהי רצון אמן. ביטוי ליחסו האישי והרגיש לספרי כתבי יד שראה בהם מוצר יקר הראוי לשמירה קפדנית. תולדנו לא היה צריך לכתוב ולמחוק את יקר המציאות, היה צריך להשאיר את יקר המציאות. הארגזים לעיל נמסרו למשמרת בידי אותה חברה
השם מורפורגו משתלב היטב בתולדות אחת המשפחות היהודיות הגדולות באיטליה במאות ה-18 וה-19. יש על זה כמה מאמרים על המשפחה. בני משפחת מורפרגו פעלו במסחר, בנקאות ותחבורה ימית, והיו מעורבים בייסוד חברות פיתוח ובניהול רשתות שפעלו באיטליה, מצרים וערים נוספות באירופה. זה היה למונטיב. בחירתו של הרב עמרם להפקיד את תיבות ספריו דווקא בידי נציגים שפעלו בליבורנו, בידי אותו מרכזי הסחר היהודים החשובים במאה ה-19, משקפת גם את הקשרים הענפים עם גורמים מסחריים וקהילתיים ברחבי אירופה והים התיכון. עם זאת, עצם הבחירה להיעזר בחברה בעלת מוניטין כמו זו שייצגו מורפורגו וטודיסקי מלמדת בראש ובראשונה על חשיבותו הרבה של המטען שברשותו. ספרים יקרי ערך, רבים מהם כתבי יד, הם נזקקו לאבחון בטוח והפערה קפדנית בדרכם ליעדם. מעבר לארגזים שהופקדו בליבורנו, מציין הרב נתן רכישת ספרים בעיר נוספת ואת העברתם אל סניור מודנה דה ג'ינובה, כנראה ממוצא איטלקי ג'ינובה, בפיקדון זמני. בהמשך נמסרו תיבות נוספות למשמרת אצל סניור שלם בעיר טריאסטה, בהם גם ספרים שדרשו כריכה. הוא רושם שאת הספרים האלה לא קראתי, אני אקרוך אותם בהמשך. חלק מהספרים הופקדו בתיבה קטנה ואחרים בתיבה גדולה, המכונה בפנקס הבעול הגדול, גם היא תחת אחריותו של סניור שלם. תיאורים אלה מעידים על רשת מורכבת של שומרים ואנשי קשר לאורך מסלול השליחות, ועל טיפול מדוקדק, אני חוזרת, בספרים בהתאם לצורכיהם הפיזיים ולערכם בעיני הרב עמרם. בדף האחרון של הפנקס מציין הרב עמרם כי נוספו גם עיתונים מחוץ לעולם הספרים וכתבי היד שלנו. העיתון דה טיימס מלונדון ודה גזט דה פרנס מפריז. הוא לא רק מציין, הוא לא רק רכש ואחסן ספרים מגוונים וכתבי יד, אלא גם עקב אחר עיתונות אירופאית. הוא בחר לציין עיתונים מרכזיים שהופיעו באנגליה ובצרפת. הבחירה דווקא בעיתונים אלו מעידה על מודעות למקורות מידע עדכניים ועל עניין במתרחש בזירה הציבורית האירופאית, לא רק בזירה היהודית אלא זירה רחבה יותר. הוא בודק את הדברים, אבל אנחנו גם מכירים את זה ממקורות אחרים שהוא מציין את המקורות האלה. אבקש עכשיו לפתוח תיבה אחת, את התיבה הראשונה, ולהציץ ברשימה המצורפת לה. נוכל לראות עד כמה מגוון, ככה מהר שמתי לכם את הדפים על הלוח, לראות עד כמה מגוונת הייתה תכולתה. אנחנו לא רק רואים מטען פיזי אלא בחירה מדויקת, כמעט אוצר ערוך מראש. כל ספר שמונח בו נרכש, נבחר והופעל כחלק ממסע תרבותי, לא רק של השליח אלא של מי שראה במרחב של ארץ ישראל מקום שראוי וצריך להכיל את מיטב הידע שנוצר ונתפס באירופה. הנה רשימה חלקית של מה שמופיע, אתם רואים ככה, אני קוראת אתכם: תולדות גדולי ישראל יקרמו לי, ספר קיל חשבון הנדסה, ספר השגות רביע חדש, ספר אוהל יעקב, אחר כך אנחנו נראה ליקוטי שושנים, אנחנו נראה אור עולם, אני ככה מסכת דרך ארץ, ויש פה אינסירו, פרנסיס וערבי, זאת אומרת יש פה איזשהו ספר שלא כתוב בעברית וקשור עם הנזכר, עוד שני קבצים מאותם קבצים גדולות ושתי שופרות. ואם תשימו לב בסוף של הרשימה יש גם דברים שהם לא ספרים אלא מקצץ אגוזים, אז ככה אנחנו קצת רואים את כן, בספרים. הוא גם קונה אותיות שעשיתי על אבן, אותיות שבית דפוס, הוא ישתמש בזה אחר כך שהוא יקים את בית הדפוס שלו באלכסנדריה. אז הנה האותיות שהוא קנה לבית דפוס, טולדנו מצא אחר כך שגם את האותיות האלה היו אצלו. אז אני עוברת לדבר הבא. עכשיו בואו נסתכל איזה סוגות יש, רק בארגז אחד, שזה פשוט פלא איך הוא הצליח לרכוש את כל הדברים האלה. אז ישנם ספרים תורניים בהם דרשות על התורה, פירושים, שאלות ותשובות וספרי מוסר כמו אל יעקב, שו"ת מערבית, מסילת ישרים, אמרי נועם ושער השמיים. נכללים גם ספרים פילוסופיים ומדעיים כמו דרך ההשגחה, אפשרות הטבע, אקלידס וכלי חשבון הנדסה. לצידם מופיעים ליקוטים ומילונים כמו אל יהודה, שורשי המיליות, קניין אברהם, דקדוק וליקוטי שושנים. יש גם ספרים היסטוריים ביוגרפיים כגון תולדות גדולי ישראל יקרמו לי ושם הגדולים, ולצד כל אלה נכללת גם ספרות משכילית של המאה ה-18 וה-19 כגון מגילת אסתר עם ביאור מהחדשים וקטע מתוך ביאור מנדלסון על ספר בראשית, עדות למפגש בין עולמות ידע שונים במדף אחד. בנוסף, כמו שאמרתי, לספרים נרשמים בארגז גם חפצים, האותיות של בית הדפוס, קלף, אור,
כנראה רצה לכתוב ספר תורה, הוא באמת כתב ספר תורה, אחר כך שופרות, סכיני שחיטה, הוא קונה המון סכיני שחיטה, הוא כנראה היה שופט טוב, כלי כריכה, דפי הדפסה, בגדים, בדים, חפצי בית נוספים, אך החפצים האלה הם בסיס לדיון אחר, לא לדיון שלנו. כפי שראינו כבר בארגז אחד בלבד, מסתתר אוצר בלום של ידע מגוון, טקסטים מתרבויות שונות, תחומים שונים וסוגי חומר שונים שמעידים עד כמה הספרייה הזאת רחבה, מורחבת ורבת פנים. על מנת להעמיק את הבנתנו בספרייה זו, אבקש להציע לצורך ארגון המידע והסקת מסקנות מחקריות אודות רשימת הספרים, פיתוח וביסוס של מטה דאטה, דינמי ראשוני על בסיס מפתוח נתוני ספרייה, סוגות, בתי דפוס, במקרה דנן מספר הארגז, שם, מקום, סופר, שייכות, שפה, זמן ועוד. המידע הגלום בביאת טכנולוגיות מידע ותקשורת דיגיטלית יאפשרו לסרטט ציר זמן, ציר מקום, תנודות תרבותיות ועוד. זאת על סמך חישובים סטטיסטיים וגרפיים והשוואה עם ספריות היסטוריות נוספות, שזה בעצם המוקד שאנחנו נוכל להשוות ספריות. פיתוח הנתונים יתבסס על מחקרים קודמים של ספריות שונות ומגוונות לאורך ההיסטוריה. מחקר ופיתוח זה בעצם מבקש להיות קו ראייה גם למחקרים עתידיים בתחום תודעת ספרייה. מטה דאטה שאבקש יתבסס על שיטה של בסיסי נתונים, מונחי עצמים, וכך כל ספרייה תוגדר כעצם, זה נקרא קלאס, שתאפשר לפתח מספר ספריות במקביל. כך כל חוקר יוכל מחד לפתוח לו יחידת ספרייה למחקר שלו, יחד עם זה להשוות זאת לספריות נוספות שיעלו למאגר, ולפתוח ספריות נוספות להשוואה ולשאילתות מקבילות. כיום קיימים מחקרים חשובים מאוד מאוד, יושבים פה גם הכותבים שלהם, הבוחנים ספריות היסטוריות שונות. ורים בכל מחקר נבחנת כל ספרייה לעצמה. באפשרות של העלאת התוכנה לרשת האינטרנט ושימוש בכלי AI שהם פשוט עכשיו, יש לנו חלום של אפשרויות, יתאפשר שהוא אפילו יציע לנו דברים שאנחנו עוד לא חושבים מה שאפשר לעשות, תתאפשר לכל חוקר הצלבת מידע ויכולות השוואה עם ספריות נוספות והבנת משמעות הספרייה כמכלול. לסיכום. הספרייה שנבנית לאורך דפי הפנקס היא קודם כל רשימה שמלמדת הרבה על עולמו של הרב נתן עמרם. דרך הספרים שנבחרו, הסוגות השונות והשילוב בין דפוס לכתב יד, בין הלכה למדע ובין מסורת להשכלה, מתגלה ספרייה מגוונת, רחבה ולא צפויה. זו אינה רשימה טכנית בלבד, אלא תיעוד של חשיבה רחבה, של סקרנות ושל מבט פתוח לעולמות שונים. הספרים שמגיעים מהמערב אל המזרח מראים עד כמה המרחב הארץ ישראלי היה מחובר לידע שהופק באירופה. עד כמה שליח, כמו הרב עמרם, ראה עצמו שותף פעיל בתנועה הזאת. זו לא ספרייה סגורה או מקומית, אלא ספרייה שמייצגת תהליך של חשיפה, מגע ובחירה, שמעידים על עולם יהודי שנמצא בתנועה, לא בשוליים שלה. העמקת תובנה זו תתאפשר באמצעות כלים דיגיטליים, ארגון הנתונים יקוים, והשוואה לספריות אחרות שיאפשרו לזהות הקשרים, מגמות ותהליכים שלא תמיד ניכרים בקריאה ראשונית בפנקס עצמו. תודה רבה.